אז אנחנו ממשיכים עם החלק השני, לפניכם שלוש מקצועות של תיבה, 4, 9 ו-6, והנפח התיבה, מה שטח הפנים. אני מזכיר שהאמת לא צריך בכלל לצייר, אפשר להשתמש רק בנתונים, אבל תיבה אנחנו מציירים צורת מלבן כזה, ועוד מלבן, ומחברים את הקצוות שלו, והנה התיבה, מקצועות 4, 9 ו-6, 9, 4, ו-6, שואלים מה נפח התיבה, אז נפח, אנחנו משתמשים נפח שווה לאורך כפול רוחב, כפול רוחב, כפול גובה. זה בעצם כל הנתונים שיש לנו, אז הנפח שווה 4 כפול 9 כפול 6, נכון? אז בואו נראה כמה זה שווה. 4 כפול 9 זה 36, 36 כפול 6 זה 180 ועוד 36, 216 סמ"ק. אוקיי? 216 סמ"ק. מה שטח הפנים של התיבה? אז בשביל שטח פנים אני כופל את כולם בכולם בכולם. מה זה אומר? אני עושה 2 כפול 4 כפול 9, 2 כפול 9 כפול 6, ו-2 כפול 6 כפול 4. אוקיי, את כל זה אני מחבר. למה 2 כפול 4 כפול 9, 2 כפול 9 כפול 6, 2 כפול 4 כפול 9? כי אנחנו יודעים ששטח פנים של תיבה זה סך כל השטחים של המלבנים שמרכיבים אותה. ויש לי את המלבן הזה למשל, הקדמי, ואותו מלבן אחורי. יש לי את המלבן הצדדי, ואותו מלבן צדדי. ויש לי את המלבן העליון, ואת המלבן התחתון. אוקיי? יש לי שני מלבנים זהים מכל סוג, שכל פעם זה מכפלה אחרת השטח שלהם. פעם אחת זה 4 כפול 9, פעם אחת זה 4 כפול 6, ופעם אחת זה 6 כפול 9. בגלל זה כתבתי כאן הכל, ולכן גם לא צריך את הציור, אפשר לעשות הכל דרך הנתונים האלה. אז בואו נראה כמה זה שווה. 4 כפול 9 זה 36, 36 כפול 2 זה 72, ועוד. 6 כפול 9 זה 54, 108 כפול 2. 6 כפול 4 זה 24, כפול 2 זה 48. כמה זה סך הכל? 2 ועוד 8 זה 10, זה 18, 1, 7 ועוד 1 זה 8, ועוד 4 זה 12, עוד 1, 228, סמר, אוקיי? אז זה סמק וזה סמר, אוקיי? שטח זה סמר, נפח זה סמק. מקווה שלא התבלבלתי פה בשום מקום, שלא יפתיחו עוד אחר כך. הלאה. אז שוב שאלה על תיבה, מה נפח התיבה? אז אמרנו שנפח שווה לאורך כפול רוחב כפול גובה, נכון? אז הנפח שווה ל-7 כפול 4 כפול T, נכון? 7 כפול 4 כפול T, 7 כפול 4 זה 28, T, זה הכל. מה שטח הפנים של התיבה? אז אמרנו שצריך לכפול את כולם בכולם בכולם כפול 2. אז זה 2 כפול 7 כפול 4 כפול T. ועוד. ועוד. 2 כפול... סליחה. נכון. בואו נרשום את זה כאן, כדי שיהיה לי יותר נוח, 7, 4 ו-T. אז יש לי 2 כפול 7 כפול 4, ועוד 2 כפול 7 כפול T, ועוד 2 כפול 4 כפול T. זהו, עשיתי את הכל. אז מה יש לנו פה? 2 כפול 7 כפול 4, 2 כפול 7 כפול 4 זה 28, כפול 2, 56. 2 כפול 7 כפול T זה 14T, 2 כפול 4 כפול T זה 8T. עכשיו אני לא יכול לחבר את שלושתם, לכן אני מחבר רק
את שני אלה, 14t ועוד 8t זה 22t, ועוד 56. זוכרים ביטויים אלגבריים, אסור לנו לחבר את ה-t'ים עם המספרים הבודדים. הלאה. אוקיי. מספרים מכוונים. אז מה יש לנו פה? מינוס 5 כפול מינוס 3, אני קודם כל מדבר עם הסימנים, מינוס כפול מינוס זה פלוס, 5 כפול 3 זה 15. אז יש לי כאן 15, פלוס ומינוס זה מינוס, 12, מינוס ומינוס זה פלוס 3. מה יצא? 15 פחות 12 זה 3, ועוד 3 זה 6. הלאה. 24 מינוס מינוס 3 זה פלוס 3, נכון? אז יש לי כאן 24 פלוס 3. פלוס 9 כפול מינוס 3. אז אני קודם צריך לעשות פלוס כפול מינוס זה מינוס. 9 כפול 3 זה 27. חלקי. מינוס 24 לחלק למינוס 6, מינוס לחלק למינוס זה פלוס, 24 לחלק ל-6 זה 4, אז יש לי כאן 4. לא חייב לרשום את הפלוס כי זה בתחילת תרגיל. פלוס 8 מינוס, אז אני יכול לרשום כאן כבר פלוס 8, מינוס מינוס זה פלוס, פלוס 1. אז למעלה 24 ועוד 3 זה 27, פחות 27 זה 0, חלקי לא משנה מה, יצא לי 0, אבל בוא נעשה את זה. בכל מקרה 13 שווה 0. זה הכל. אז מה שצריך להקפיד פה בתרגיל זה על ה... סימנים קודם ואז על המספרים. טוב, שאלה אחרונה נראה לי גם, אה לא, לא אחרונה. אז מה עושים כאן? אומרים לי שזווית AFC שווה 90 מעלות. איפה זה זווית AFC? בואו נסמן אותה במרקר. AF ואז הולך ל-C. אוקיי, זווית AFC. זאת אומרת כל הזווית הזאת שווה 90 מעלות. אלפא ועוד בטא שוות 50 מעלות. כמה שווה בטא? אז בואו נראה. א', א', אני יודע ש-60 מעלות ועוד אלפא שווה 90 מעלות, נכון? כי אמרו לי שכל הזווית הזאת AFC היא 90, ו-AFC מורכבת מ-60 ועוד אלפא. אז אני יודע עכשיו שאלפא שווה 30, כי 60 ועוד 30 זה 90. אני יודע שאלפא שווה 30 מעלות. האם זה עוזר לי? כן. למה? כי בנתון השני כתוב שאלפא ועוד בטא, אלפא ועוד בטא שוות 50. אז אם אלפא שווה 30, אז זה 30 ועוד בטא שווה 50, ואז 30 ועוד מה שווה 50? 20, נכון? אז בטא שווה 20 מעלות. פשוט, נכון? רק להציב ולהחליף אותיות זה לא דורש הרבה. אז בטא שווה 20 מעלות. כמה שווה זווית AFD? בואו נחפש את זווית AFD. AFD. אוקיי, אז AFD מורכבת ממה? בט. AFD. מורכבת מ-60 ועוד אלפא ועוד בטא, נכון? עכשיו אלפא אני יודע שהיא 60 ועוד אלפא אני יודע שהיא 30 ובטא אני יודע שהיא 20. אז כמה זה 60 ועוד 30 ועוד 20? 60 ועוד 30 90 ועוד 20 110 מעלות. אז זווית AFD שווה 110 מעלות. 110 מעלות. כמה שווה זווית BFE? בואו נסמן אותה. BFE. זווית BFE ג' זווית BFE ממה היא מורכבת? היא מורכבת מאלפא ועוד בטא ועוד אלפא, נכון? אלפא אנחנו יודעים שהיא שווה 30, בטא שווה 20, אלפא שווה 30, אז 30 ועוד 20 זה 50 ועוד 30, 80 מעלות. 80 מעלות. זהו.
מאוד פשוט, הצוות, החלפות, למדתם את זה בביטויים אלגבריים, זה לא משנה איך זה מגיע. ושאלה האחרונה בערך מוחלט, אז אמרנו שערך מוחלט זה מרחק מהאפס ולכן אין לו סימן שלילי, אז שור, ערך מוחלט של מינוס 3 זה 3, ערך מוחלט של מינוס 3 זה 3, כפול ערך מוחלט של מינוס 3 זה גם 3, 3 כפול 3 זה 9, ערך מוחלט של 5 זה 5, כפול מינוס 3, אני יודע שפלוס ומינוס זה הרי פלוס פה, נכון? מתחבא פה פלוס, זה מינוס, אז הסימן יהיה מינוס, 5 כפול 3 זה 15. נמשיך, מינוס 4 כפול מינוס 5, מינוס כפול מינוס זה פלוס 20, כפול ערך מוחלט של מינוס 6 זה 6, שווה 20. זהו חמודים, סיימנו. מי שהבין את העקרונות האלה מובטח לו 100 עגול במבחן. תעשו חיים.